אירן לוי כתבנו חשף כאן אתמול שסוהרות בשירות בתי הסוהר הוטרדו מינית על ידי מחבלים בכלא לאחר שאולצו לשרת באגף הביטחוני בו מוחזקים אותם מחבלים בניגוד לרצונן, ובעקבות החשיפה הזאת יושב ראש ועדת הפנים של הכנסת חבר הכנסת יואב קיש זימן את נציבת שירות בתי הסוהר לדיון דחוף שיערך בוועדה בוועדת הפנים בשבוע הבא. אירן לוי, שלום, לילה טוב לך. לילה טוב. אז הבאנו בתמצית את הדברים, את הכותרות, אבל יש התפתחויות שאתה גם הבאת הערב במהדורה שלנו בחדשות 20. כן, בהחלט. אז אתה כבר דיווחת בפתיח על כך שזומן דיון דחוף בוועדת הפנים של הכנסת. רב גונדר אופרה קלינגר תגיע כבר כנראה מוכנה. נציבת שירות בתי הסוהר תגיע מוכנה כבר. היא מינתה קצין בודק בדרגת גונדר משנה לבדיקת השלכות האירוע. שים לב, כך אומרים משירות בתי הסוהר. אני מחזיר אותך רגע אחד לאתמול, זה התחיל בהחשה גורפת לחלוטין שהסיפור שלי הוא שקר, אבל הבלים. מה זה החשה? תגובה בוטה, אין כדוגמתה של דובר שירות בתי הסוהר, מתקפה אישית עליך צריך לומר ברשתות החברתיות, ועכשיו נציבת שירות בתי הסוהר כבר מקימה ועדה ויש גם דיון בכנסת, אז כנראה שיש כאן משהו. כנראה שיש דברים בגו, ואתה יודע מה, לפני שנמשיך, בוא נשמע רגע, נזכר בדברים. היום הבאנו הקלטה עם עיוות קול כמובן של אחת הסוהרות עצמן, תשמע מה היא מספרת. הוא ראה אותי, והוא אמר לי כל פעם, בואי תעבדי באגף שלי, בואי תעבדי באגף שלי. כל פעם הייתי אומר, זה ממש לא. עד שיום אחד, המפקד משמרת שלי אמר לי, תשמעי, הקצין מודיעין דורש שתלכי לעבוד באגף הזה. ואמרתי לו, למה? אני לא רוצה. לא, הוא ביקש, הוא דרש אותך. ואחר כך שעשיתי אחד ועוד אחד, הבנתי שזיתי אסיר בעצם ביקש בינינו. אני פשוט צירפתי להיכנס לשם, אז לא סתם. זה אסיר שרחשו לו מאוד הרבה כבוד, וכולם לא יודעת למה דפקו לו חשבון. הוא נחשב באחד האנשים המאוד חזקים בפאטה, אני יודעת איפה בארץ, ומדובר בארגון מאוד גדול, שהכל קורה בתוך חושלי עצת, הכל קורה פה בפנים חושלה. זה מאוד קשה, עלינו בתור אזרחים פשוטים, מאוד קשה לתפקו לארגון כל כך גדול. אני אפשר לעשות כמו שעברתי, כי לא האמנתי, באמת שלא האמנתי. תשמע, זה דבר פשוט בלתי נתפס. הכוח הזה שיש למחבלים בבתי הכלא, לעשות את הדברים האלה, לקבוע איפה ישרתו הסוהרות. וכל זה, אמיר, נשמר בסודי סודות, סוד כמוס בתוך ארגון השב"ס, ארגון באמת שקשה מאוד לחדור ולהיכנס אליו, ואנחנו בחצי השנה האחרונה מצליחים לעשות את זה, ותשמע, אנחנו הוזמנו, גם אנחנו, גם אני, הוזמנתי לדבר כמי שחשף את זה בוועדת הפנים של הכנסת. אני נורא מקווה שנציבת השב"ס תחליט להגיע לדיון ולא תשלח נציגים מטעמה, גם המשרד המשפטים יהיו שם, גם המשרד לביטחון פנים יהיה שם, השר ארדן גם הודיע שהוא כבר מתחיל ביקש. שרה אחראי על שירות בתי הסוהר. שהוא ביקש ממנה, בעצם הנחה אותה, לבדוק ולמצות את כל הדברים האלה, ותשמע, מה שמתחיל בהחשה גורפת, ממשיך ככה, ולך תדע לאן הסיפור הזה עוד יתפתח. טוב, ואתה ממשיך לעקוב, ויש עוד עדויות שעדיין לא נחשפו בסיפור הזה. יש עוד עדויות. המשך המעקב בשבוע הבא, אני מניח, אחרי הישיבה שם. הדבר החמור, בסיום נאמר, שההקלטה הזאת ששמענו עכשיו, זה לא מקרה בודד. לא מקרה בודד. ממש לא. תודה רבה לך. תודה לך.